מקומת מרתף, אפשר לראות רגע את, את כל המזון והערכות לטובת שהייה ארוכה, גם אוכל, גם פה אפשר לראות את המים שנערכו, אפשר לראות גם את הכמות של הליטרים, אפשר לראות פה מה שהלוחמים מצאו, יש לנו פה גם מטעני שוואז, קלאצ'ים, רובי צלפים, יש לנו וסטים, קרמי, קסדות, מחסניות, מטעני קלע, רימונים, לבנות חבלה ועוד טייל וכו'.